איפה נשאר? נראה לי לא אמר לה. תקשיב גם תשבי רגע. התחנה הבאה, אבא ניגן. מורדי הגטאות, נושאים נכבדים, חובה לתקף את כרטיס הרב-קו במכשיר הכרטוס או ביישומון. אתה יודע, אנחנו מדהים. מקיף א', מורדי הגטאות. אוי, את יכולה להרים לי? אני כאן. את יכולה להרים לי אבל? אוי, כאן בדיוק מגמר בעניין. את יכולה להרים אבל? הבעיה שלנו. יואו, יש לנו בדיוק מקום. התחנה הבאה, שדרות הבלבח, חטיבת כרמל. יואו, זה סגור כאילו. סתם, בואי לטיול. אני מצוידת בשלל רב. וואי, היי קאמרה לעזרה כזה, נכון? כן, אבל הלשון הרע. קודם מדברת עליה. את מדברת עליה משבחת אותה עד מהדמיות? רק רציתי להכניס את הסבונים. תעלה רגע. אז שאני אשלם עליך השקל ו500 ואיזה שקל. לא. לי יש 20 וחצי. יש 500 ומשהו. תסיעו אותי? היה כבר לקח? לא. אז לא, רגע, כן, לקח כבר? כן, ולא, לא יודעת מה. את יכולה לנסות. אני אנסה לך אותך. ותקלטי כמה נשאר לך. כן, עבר לי. יופי, את לא צריך, מצוין. תקלטי כמה נשאר לך בעבר. טוב, זה היה מעבר. היה לי בזה 600. בעצם זה אפס. מה זה מעבר? לא, זה טוב לשלט, אנחנו לא מתשפן, לא משלט, זה עבר. זה לא מעבר, גם מעבר צריך לשלם לשתיים, זה עבר יותר משם. לא משלט, כזה זה מעבר. אני בסוף מתחלה את העיניים, אני רוצה. בוא נקרא אחרי זה. בוא נקרא